שמאות אלפי תינוקות במדינה ישנו באחת כמוה את חודשיהם הראשונים? כל המכוניות של יד שרה ביום אחד בלבד תגיעו לכ-8,000 קילומטרים. ההתרגשות וההתרשמות היו מדהימות. קודם כל, כל העשייה בהתנדבות, במגוון תחומים ובאין סוף גיוונים וגוונים, אי אפשר לתאר את זה ואי אפשר לדמיין את זה, וזה מאוד מרשים ומאוד משמח ומרגש. הביקור היה מאוד מעניין, מאוד מרתק. אני למדתי הרבה על ארגון יד שרה, אמנם ידעתי כבר על הקרון מלפני 30 שנה ברחוב הנביאים, וגם שמעתי על המייסד אורי רופיאנסקי ואשתו. הסיור הזה נתן לי להרגיש שכאילו יד שרה זה לא רק כיסא גלגלים, זה הרבה מעבר לזה, וכאילו גם איך שהם מאוד משתדלים להכל, וגם תודה רבה על כל הסיור הזה שנותן להרגיש איך השני מרגיש וכל התמונות והסיפורים, תודה. זה מוצלח. הרבה דברים, אני המשכתי אולי בחול מועד לך לטיול הרחב בצפון וזה ברוך השם נהנו מאוד. כידידים קרובים של אורי ומיכל הגענו לכאן, הגענו משפחה שלמה, והזכות שלי לראות את הילדים שלי ואת הנכדים שלי, הבנים, הבנות, כולם מתקרבים אל המקום המוחשי של ואהבת לרעך כמוך, וליכולת של אדם אחד, גם כשאנחנו עובדים כאן כקבוצה משפחתית גדולה, כמו אורי ומיכל, לשנות את העולם, אני ואתה. תודה רבה. מאוד נהניתי. תמיד, כמו כל העולם, חשבתי שיד שרה זה כיסאות גלגלים, ושם זה מסתכם. ונכנסתי פה לסיור, וזה הרחיב לי הרבה יותר את המודעות של יד שרה. מאוד מאוד נהניתי והתרשמתי לטובה והייתי מאוד מאוד מופתע. הייתי גם חשבתי, כמו שהם אומרים במהלך הסיור עצמו, אנשים בטוחים שמדובר פה רק בקומה אחת, מחסן, דלפק, משהו כזה, ומסתבר שיש פה עולם ומלואו, הרבה מאוד שירותים, הרבה מאוד אפשרויות של נתינה ותרומה. גיליתי על יד שרה דברים שלא ידעתי עליהם. אני ממליץ בחום ובאהבה לכל מי שצופה בי עכשיו לבוא ולראות את הסיור, להשתתף ולהכיר את יד שרה. מעניין, היה מדהים לראות איך כל כך הרבה מוחות ומשאבים מגויסים למטרה הזאת ולעזור לאנשים. תראה, אימפריה ממש גדולה של חסד, נתינה, אהבת לך כמוך, זועק פה. הסיור ביד שרה, באמת אנחנו מכירים את הארגון פה הרבה שנים, כבר נעזרנו פה גם בעבר. אבל ממש לא יאומן, תקופת המוח שעומד מאחורי הארגון, הרעיונות, היצירתיות, זה לא יאומן כסופר. אני חושב שזה ארגון מופלא, שצריך שכל העולם יכיר אותו. אין דבר כזה בעולם. הנתינה, התרומה וכל מה שאתם עושים, אני חושב שזה ראוי לתודות לכולם. אני חושבת שלמדנו כמה שיד שרה תורם, הארגון תורם לחברה שלנו. ואין ספק שהתרומה והמפעל הם ראויים לפרס ישראל והם מדהימים והם עושים חשק גם לך להתנדב. גיליתי עולם הזה באמת, אפשר עכשיו להרגיש מוגבלות, כאילו, זאת אומרת, מוגבלות זה כמו אדם הוא נמצא במצב שהוא תקוע וזהו. גם כשהוא משיג איזשהו פיתוח, זה יכול לעלות לו סכומים אדירים, ובעצם ביד שרה מנגישה את הפרטים הקטנים האלה, שבמקומות אחרים בעצם היו מגיעים לסכומים אסטרונומיים, ובעצם יד שרה מאפשרת את החיים התקינים בענה ובר ברי השגה. הסיור היה מאוד מעניין, ומראה לנו מה יד שרה עושה. תודה רבה על כל הסיור הזה שנותן להרגיש איך השני מרגיש. שתמשיכו, תגדלו ותעזרו להרבה אנשים, שהרבה אנשים לא יצטרכו את העזרה, אבל מי שצריך, תוכלו לעזור לו. תעשו חיל בעזרת השם בכל המפעלים שלכם. וכדאי לכם לבוא לראות. מוכנים גם לספר למשפחות, אנחנו נהיה פה כל חול המועד ונקבל פה כל קבוצות ונהנה להיות איתכם יחד. Top 5.